לימין שבכל זאת לא. נכנס לנתיב השמאלי, מאותת ימינה, בודק במערב, חוזר לימין. איש הולך בצד, אינו מהווה סכנה. רכבים חונים בצד, אני מתרחק מרחק של דלת. רכב מתקרב אליי מאחור. בלי שזה מונית. לא יודע מה יש בצד, לכן אני לא חוזר לימין. איש הולך בצד עם תיק אדום. רוכב על אופניים. עוד על אופניים. נזהר ממנו, ראית? הייתי מאוד בגללו. המונית נוסעת מאחור. עושה רפורטים, נמצאת כאן. אנחנו ניכנס פה ליד עושה רפורטים. גם כאלה שתיים. יוצאים? יוצאים, ניגשים לאוטו השני.